הוא מוצא את עצמו לעתים קרובות, נזקק למשהו דחוף מהסופר, מהקניון, מהדואר, אבל אין זמן לרוץ לקנות. שירות חדש, סוג של סטארט-אפ אם תרצו, מנסה עכשיו להפוך את כולנו לשליחים בתשלום נמוך יחסית. הסברים ממעיין פרילוק. שלום גדי. אז סוג של חברת שליחויות, אבל בלי שליחים מובנים? בהחלט. הם למעשה מתיימרים להיות אובר איקס רק כאן בישראל עם חברת שליחויות, הם נקראים סופיק, ומה שהם בעצם מציעים לך זה לשבת רגל על רגל בבית ולהזמין את כל מה שאתה צריך. למשל, אם אתה יושב בבית ומתחשק לך שוקולד, וזה קורה לי מדי ערב, אז אני יכולה לסמן איפה אני נמצאת ולכתוב שאני רוצה שוקולד. כל מי שחבר באפליקציה יראה את ההודעה הזאת, ומי שבמקרה עובר דרך הבית שלי יוכל לסמן שהוא בדרך, ואני אקבל את השוקולד המיוחל. כמובן שזה גם נוח לדברים יותר גדולים, יותר מסיביים, ובין ערים, שזה הרבה יותר מסובך להעביר. אנחנו יצאנו לראות איך זה עובד. אז אני חושב שאני יושבת בעבודה, אבל הודיעו לי כרגע מהגן שנגמרו החיתולים לבן שלי. מה שאני אצא עכשיו לקנות? אני נכנסת לאפליקציה, ואני מבקשת שיקנו בשבילי את החיתולים. אני רושמת איפה אני נמצאת, בבקשה, אז תקחו חיתולים בחוף מידה 4, לגבעתיים, אני משלמת על הקנייה במזומן לשליח, ומאיפה לקנות, האמת לא משנה לי מאיפה. ועכשיו אני מחכה שמישהו שבמקרה נמצא בקניון, יקפוץ, יקנה לי את הדברים, ופשוט יביא לי למשרד או הביתה. והנה קיבלתי אישור, וזה בדרך לקנייה. השליח שלי הוא דודו מזרחי. נכנס לי פה משלוח, לבית לך שלום, חיתולים מידה 4. אתה נכנס לסופר פעם לקנות את החיתולים. קצת קניתי, וזה את הסכום פה, כמו שזה היה לי, וכדי שמתחיל את הכסף, שלא נבוא לתחילה. עכשיו השאלה אם באמת זה יותר זול משליחות רגילה? אז כן, גדי, ברוב המקרים זה יותר זול מאשר שליחות רגילה, בוודאי יותר זול מאשר מונית. אם אנחנו מדברים בטווח של עד 2 קילומטרים, זה 16 שקלים, בין 6 ל10 קילומטרים, 29 שקלים, 15 עד 25 קילומטרים, 45 שקלים, והנה גם יש פה עד 95 קילומטר ב-79 שקלים. מה שקורה זה שהחברה כאן מנקה את המע"מ, מתוך זה 90% או 85% היא מעבירה לשליח, ואת היתר היא לוקחת לעצמה. זה יכול להיות זול, למי שמזמין זה בטח נוח, ומי שלא יכול, אתה יודע, להרוויח כמה גרושים מהצד. כן, נקווה שזה יצליח ויחזיק מעמד. תודה. תודה, גדי.